אנחנו ממשיכים מגילת רות, חלק רביעי, יפת רונית בת הדסה אסתר, בכלל כל חולות עמו ישראל, לכל אלה שאין מי שילמד עליהם תורה, לכל עם ישראל, כל עם ישראל, שיהיה להם זכות, זאת השם. טוב רבותיי, אנחנו ממשיכים, פסוק, אנחנו פסוק ו' ותקום היא וקלותיה, ותשוב משדה מואב, כי שמעה בשדה מואב, כי פקד השם את עמו לתת להם לחם. כמובן שרות ועורפה ונעמי נשארות ונותרות לבדם, אבלות, דבויות, עצבות נוראית יורד על המשפחה הזאת, הרגשה של כישלון, כולם מתים, לא דברים פשוטים בכלל. מרגישים כאילו איזה כללה נפלה עליהם. אין משענת כלכלית, כלום. במיוחד הייתה נעמי אבלה, אחר שמתו לה שני הבנים, ללא השארת שום ילדים, כמו שאומר המדרש, שיעלתה בליבה מחדש את כאב הפטירה של בעלה אלימלך. לא דבר פשוט. כאילו עכשיו הוא מת מחדש, נזכרה בכל מה שהיה לה. היות ולא נותר לה שום זכר, שום שארית בעולם. צערה היה ממש גדול, כאילו מתו כולם ביום אחד. טוב, במשך ימי האבל, אדם לפעמים עושה חשבון נפש. ומי הייתה חכמה, עשתה חשבון נפש. אמרה לעצמה, נו, מתו שלושתם, איך יכול להיות? ואז היא הגיעה למסקנה ש... היא מגיעה למסקנה שבעצם זה הכל בגלל שהם עזבו את ארץ ישראל. הצדיקי עליה את מידת הדין, ריבונו של עולם, כי אמת עשית ואני הרשעתי. והחליטה שמיד בתום ימי השבעה היא חוזרת לארץ ישראל. טוב, מיד בתום שבעת ימי האבל, לפני, כן, אני רק רוצה להקדים איזו נקודה ש... נעמי, התרגום יונתן אומר ששמעה מפי מלאך השם שנגנה עליה בשדה ובישר לה כי פקד השם את עמו, ואמרה נעמי בשלומם יהיה, כן, בשלומם יהיה לי שלום ובכללם יתברך, ואמרה אני עולה לארץ ישראל, זהו, נגמר הסיפור, זה ארץ מולדתי, אני לא אחכה ש... אני לא עכשיו אחכה, עכשיו דקה אחת אני רוצה לעלות, רק ייגמר ימי האבל ואני בורחת מפה. ובאמת, איך ידעה בכתוב, כי שמעה ותשב בשדה מואב, כי שמעה בשדה מואב כי פקד השם. אז חלק כל מי ששמעה, כיוד וכתוב שמעה, היא שמעה מפה המלאך. אבל יש כאלה אומרים שלא, היא ראתה את מוכרה, תכשיטים והיהלומים והפסמים, הראתה שהם באו מארץ ישראל. שאלה אותם, באתם מארץ ישראל? אמרה להם, כן. יש כאלה מי ששאלה אותם, נו, איך בארץ? אמרו, ברוך השם, הכל יסתדר. ויש כאלה ש... יש מדרש שאומר שהיא פשוט עשתה שקלא וטריא, היא עשתה חשבון נפש. היא אמרה, אם מוכרים פה פסמים, ואם מוכרים פה כל מיני, כן, תכשיטים, סימן שאם אנשים קונים תכשיטים ופסמים, ודאי שנגמר נגמר הבצורת. למה? נגמר הרעב. למה? כי מי קונה תכשיטים כשיש רעב? קונים לחם, קונים אוכל, קונים תפוחי אדמה, כן? אז זה... היא מחליטה, בתום ימי השבעה היא אומרת לעצמה, אני זהו, בורחת מפה. אני אקום לפני שכולם מתעוררים, ואני פשוט אלך מפה. והתכוננה ללכת, ככה התכוונה ללכת, גם התכוננה, גם התכוונה. היא לא רצתה להישאר אפילו רגע אחד. היא חשש שמה, כולם הכירו אותה, הייתה מרכז בתור העיירה שהיא הייתה. וכולם הכירו אותה, כולם בזכותה התלבשו בצניעות, אפילו שהם היו גויים. כולם דיברו יפה, היא הייתה עושה להם שיעורים באמונה. מה לעשות? זה... איך לאהוב את השם, איך קרב את השם, כמו אברהם אבינו שגייר גרים.
והייתה מאוד חשובה שם, עוזרת כל הזמן. הייתה, אמרנו שהייתה אשת חסד. טוב. נעמה ו... סליחה. רות ואופה, רואים שנעמה, איך אומרים, מורסת המזוודות. אמרו לה, לאן את הולכת? אמרה, לארץ ישראל. סליחה. הזדרזו גם הם לקום עמה. הם לא רצו להתיר אותה גלמודה, ככה איזה מסכנה ובודדה. והיות והם אהבו אותה מאוד, הם ראו אותה, הם ראו מה הולך אצלהם, מה היה, שהם היו נערות, מה היה אצלהם, איך שהם היו מסתובבות שם במואב של הפריצות וכל מה שהיה. והם החליטו להידבק בתורת השם, אשר הם הכירו אותה מאוד ממחלון וקיליון, אף על פי שהם עוד לא התגיירו, ויודעים את יוקר הדרכים והאמיתות בתורה הקדושה, החליטו להצטרף לנעמי. טוב, יוצאת נעמי לדרכה עם קלותיה. כתוב, ותצא מן המקום אשר הייתה שמה ושתי קלותיה עמה, ותלכנה בדרך לשוב אל ארץ יהודה. אם יוצאים נעמי לדרכה עם קלותיה, יצאה מן העיר, לא דבר פשוט. אמרנו שיצא לפני שכולם יתעוררו כדי שלא ויגידו לה, נשאר, תעשי טובה, עוד קצת. אז היא יוצאת, אבל היציאה שלה עשתה רושם. קמו בבוקר, הגיעו אליי לבית, ראו, אין, נעמי לא נמצאת. ידוע שהצדיקים והצדיקות הם עודה והדרה של העיר. הוא מיישר את כל היושבים, להיטיב את דרכיהם, את מעשיהם, כדי ליהנות מזיו השכינה. אבל אלה גויים, אבל לפחות היו הולכים כמו שצריך. כמובן, בזכות הצדיק, גם גוי זוכה לשבח רוחני, וגם גשמי ידוע שהחפץ חיים, הגויים היו קוראים לו שיעבור בשדה שלהם. כי הם ידעו שבאותו יום שהחפץ חיים היה עובר בשדה, היבול מתברך. כן, יש עוד כמה תנאים כאלה, כמה מוראים, כמה אחרונים, וכולי, שהיו מבקשים אותם שיעברו בה. בשדות שלהם. אחרי שיוצאת נעמי מן העיר, כמובן כל העיר חוזרת לסורה, כולם חוזרים לפריצות, למעשה במקולקלים. טוב, אחרי נעמי וקלותיה בדרך, כשהן מחוסרות כל, אפילו נעליים לא היו לרגליהם, הם הלכו יפחפות, הם הלכו בלי לנוח אפילו לרגע. כי הם כל כך רצו להגיע לארץ ישראל. למרות שטבע האדם זה להתבייש, לשוב לעיר מולדתו. איך אני אשיר, ברחתי בזמן של לחץ, בזמן שכולם היו רעבים, כשהיינו עשירים, עכשיו אני חוזרת ענייה, מסכנה, אבל ידענו עומד שזה כפרה, שיהיה לה כפרה גדולה, על כך שיצאה מארץ ישראל. וקיבלה את האיסורים האלה, את העלבות האלה, היא אמרה, אני אקבל את כל העלבות באהבה, את כל המבטים, אני אקבל באהבה שידוע שאיסורים מחפרים מאוד מאוד. וכמובן שהיא וקלותיה לא יפתינו אפילו עד שיבוא שיירות, אלא הלכו בודדות, והדרך מרוב חשקן לשוב אל ארץ יהודה, היא תמיד סיפרה להם על ארץ ישראל, כמה היא ארץ קדושה, לכן הם מאוד מאוד רצו לבוא איתה. טוב, עד כאן, מגילת רות, פרק רביעי. חזק וברוך.